לא נהגתי. אתה סמך דיאב? אני סמך דיאב, אני לא נהגתי. תעודת זהות שלך 2-0. אני לא נהגתי, כן, זה תעודת שלי, תעודה שלי, אבל אני לא נוהג. מצאתם אותי ברחוב. 2-0, 2-0, 7-1, 5-7. מצאתם אותי, עד מה אתה מצלם? מה אתה מצלם? תוריד, מה אתה מצלם? אתם רוצים עליי, כולם, מה יש לכם? מה יש לכם? תרביץ, תן לי, תרביץ. תרביץ, תרביץ, תרביץ. תן, תייסר.